ושלום לכולם, איתכם סופרבוי ואתם בערוץ סופרבוי, והיום אנחנו נשחק במריו. אז כן, היום אני החלטתי לחזור לעבר שאני לא הייתי פה ולשחק במשחק ישן שזה הסופר מריו הכי ראשון. אז כן, האמת שלפני שהתחלתי את הערוץ הזה אני כבר שיחקתי בסופר מריו הראשון, ואת השלב הזה אני כבר מכיר בעל פה, אז אני פשוט אעבור אותו מהר ונעבור לשלב הבא. אוקיי, הנה קיבלתי צמח. טלן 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 טלן. קבלו גומפות מעצבנות. הופ הופ. אוי, לא, פספסתי את הכוכב. טוב, לא נורא, התקדם ככה. הופ. נה נה נה. אאו, גומפה מעצבנת. נו באמת, הייתי בשוונג. טוב, לא נורא, אני אקבל פאוור אפ בשלב הבא. ואני בעולם אחד, שלב שני. הופ, let's fucking go. ווינג. וקיבלתי פטריה. אגב, אם אתם אוהבים מריו, תכתבו בתגובות למה, ואל תשכחו להירשם לערוץ. אני שונא אותו איכשהו, תמיד, מתי שאני רוצה להראות שאני מגניב אני רגוע, הכל טוב, זה סך הכל משחק, לא צריך להתעצבן, אני בסדר עם זה, הכל טוב. הופ. פה החלק הכי קל. טוב, עכשיו אני לא יכול לעבור את השלב במהירות. פשוט אם אתה איכשהו תקפוץ למעלה, ויש דרך לעלות למעלה, אתה יכול לעבור את כל השלב בשקט ובשלווה. אבל לא, אני צריך ללכת בדרך הקשה ולעבור את השלב הזה בדרך הכי נוראית שיש. אני רגוע. הנה, נגמר השלב, הכל טוב. הנה, נגמר השלב. הופ. אגב, שכחתי להגיד, הסרטון הזה ייגמר מתי שאני אמות. שנראה לי, אם אני שמתי לעצמי כזאת מטרה, הסרטון ייגמר די מהר. הופ. כאילו, עד שאני אמות אני מתכוון לאבד את כל החיים שיש לי. אז בינתיים אני בפנן עובר את השלב הזה. גומפה! אומייגאד, זה היה קרוב. אומייגאד, זה היה מאוד קרוב. תראו משהו. הופ. טריפל קיל. זירות. הופ. עכשיו מחכים. וקופצים. ועוברים את השלב הזה. הופה. קיבלתי את הכמות המקסימלית של החיים. וואו. אוי לא. אם אנחנו שומעים את המוזיקה הזאת, רק רציתי להגיד שאם שומעים את המוזיקה הזאת אז זה לא ייגמר
זוכרים שאמרתי שיגמר הסרטון? אני שיקרתי לכם. מה אתם מסתכלים עליי ככה? אני אמרתי לכם בברור שמתי שאני אמות במריו, אנחנו נפסיק משחק. לא היה שם שום דבר על זה שיגמר הסרטון. מה, אתם משוגעים? הטענות לגבי זה שאני הבטחתי לכם לגמור את הסרטון הם טענות שאני לא מקבל. אני לא אמרתי שום דבר לגבי זה, אני רק אמרתי שאנחנו מחליפים משחק. אז הנה, החלפתי לסוניק. הופ. ועכשיו אנחנו משחקים בסוניק. ולא אכפת לי שאתם תכתבו לי תגובות שאני שיקרתי לכם. כי אני לא שיקרתי לכם. אז עם כל הכבוד ל10 העוקבים שלי, ויש לי כבוד אליכם, רק תחשוב. אני לא שיקרתי. אז בקיצור, עברתי משחק ועכשיו אנחנו בסוניק 2 עם חברי היקר טיילס, שמת כל כמה שניות, ואני תמיד נשאר לבד. טיילס, למה אתה תמיד מת? בקיצור, אז אני עוברת גם כמו במריו את העולם הראשון, את השלב הראשון, ובזמן שרבתי איתכם שאני לא שיקרתי, כבר עברתי אותו. וקיבלתי כמות מקסימלית של נקודות אם אני לא טועה. עושים ספין דש. אמרתי עושים ספין דש. ספין דש. אם אתם רוצים לדעת מה התרגום של ספין דש, זה גלגול גלגול משגר. הנה, זה התרגום שלי. ועכשיו אני אקרא לספין דש גלגול משגר. אתם יכולים לבדוק בגוגל טרנסלייט, זה קוף מעצבן. כמו שאמרתי, אתם יכולים לבדוק בגוגל טרנסלייט, ספין דש זה גלגול משגר, ואתם לא יכולים להריב איתי על זה, כי אני לא שומע אתכם. אז מה הקטע להריב איתי על זה אם אני לא שומע אתכם? אז בקיצור, בזמן שהסברתי לכם מה זה ספין דש, הגענו לבוס. תכירו אגמן. אגמן שלא יודע איך להרוג, כי הוא פשוט נוסע ימינה שמאלה על המכונית שלו. וכאילו, ברצינות, זה כל מה שאתה יכול לעשות? כאילו אני קיפוד שרץ מהר. וזה כל מה שחשבת? אתה בטוח שאתה חכם? איפשהו קראתי שלאגמן יש 300 IQ? נראה לי לפי הסוניק 2 יש לו 10. וזה עוד מחמאה. כי לבנות מכונית שבקושי נוסעת נגד קיפוד שרץ במהירות הכל, זה גאוני. אני מוחא כפיים. אוקיי, אז עברנו לעולם השני. קימיקל פלנט, שאפשר לתרגם כמו... אתם יודעים מה? אין לי כוח לתרגל לכם. מה, אני גוגל תרגום? הופ, הופ, הופ. מה, אני גוגל תרגום לתרגם לכם? סתכלו בגוגל תרגום. למה אתם צריכים אותי? עם כל הכבוד. הופ, קדימה טיילס. למה אתה לא ממהר טיילס? יש לנו הרבה דברים לעשות טיילס. הופ, הופה, הופה. בוינג, בוינג, בוינג. ספין דש, מotherfucker. אוי, ספין דש. סליחה, אני התכוונתי
גלגול משגר, כן. כן, גלגול משגר. אני קורא לזה גלגול משגר, כן. כן. גלגול משגר. איזה שמות. אוקיי, אז פה יש לי. אוקיי, ladies and gentlemen, אנחנו בקניקל פלנט. שלב שני. ויש פה חיים. הללויה, אני לא אמות. מעניין איך זה עובד בעולם של סוניק, כאילו. כאילו נגיד שאתה בן 96, או בן 100, אתה עוד מעט מת, אתה יוצא החוצה, מוצא את המחשב הזה, עם פרצוף של סוניק על פרצוף שלך, פרצוף של, לא, מוצא מחשב, תציל אותי! מה? חברים, מצאתי באג. טיילס עכשיו הולך באוויר. הוא לא הולך באוויר. הוא הלך באוויר. אז איפה הייתי? אז מישהו בן 100 יוצא החוצה לטייל, מוצא מחשב עם הראש שלו בתוכו, שובר אותו, והוא מקבל עוד חיים, כאילו, הוא מת, ואז הוא נולד מחדש. רגע, אבל אם סוניק מתי שמת, הוא כאילו חוזר לאותו גיל. אז אם אתה בן 100 ואתה מת, ויש לך עוד חיים בנוסף, אז כאילו מת וחוזר לגיל שלך כ100, ואז עוד פעם מת, וזה מעגל בלתי נפסק. נראה לי העליתי פה על תיאוריה או משהו. חברים, נראה לי עליתי פה על תיאוריה, אני אומר לכם. הופ, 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 הופה. לא! נו באמת! זה היה גלגול משגר כל כך טוב. אוי, החלק השנוא עליי בשלב הזה, כי יש פה מים. יש פה מים. מי אוהב מים? חוץ מבריכה, בריכה זה טוב, אבל המים האלה סגולים. למה המים האלה סגולים? מה זה פטל? סוניק זוכה בפטל? עליתי פה עוד על משהו. חברים, אולי דוקטור אקמן לא באמת רוצה לעשות לסוניק רע. והמפעל הזה, הוא בנה את המפעל הזה בשביל לייצר פטל, והדבר האמיתי פה הוא סוניק שבא להרוס לו את המפעל שמייצר פטל. ואקמן מנסה ליצור פטל ולתת שמחה לילדים. נו באמת. לא! לא! אז איפה הייתי? אקמן הוא מנסה לעשות שמח, הוא בונה מפעלים לעשיית פטל כדי שילדים היו שמחים, וסוניק פשוט בא והורס את זה. חברים, אתם עוד אומרים שאקמן הנבל האמיתי פה. זה סוניק! זה סוניק! טוב, אז בשלב הזה, שאני איבדתי כבר שני חיים, אני נפרד איתכם, ואם אתם רוצים שאני אמשיך לשחק בסוניק 2 או במריו, תכתבו בתגובות, ואני אקרא ואקשיב אליכם. טוב, אז בזה אני גומר. תודה רבה שהייתם איתי, תודה שצפיתם בסרטון, ותזכרו, ותמיד, ותהיו מוכנים למשחקים. יאללה ביי.